יצחק ויעקב, יברך את חיילי צבא הגנה לישראל, יברך את חיילי צבא ארצנו וערי אלוהינו, מגבול הלבנון ועד מדבר מצרים, ומן הים הגדול עד לבוא הערבה, גפים לפניהם. הקדוש ברוך הוא ישמור ויציל אותך עלינו מכל צרה וצוקה ומכל נגע ומחלה, וישלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם, ידבר שונאינו תחתיהם ויעטרם בחטא ישועה ובעטרת ניצחון.